Jetzt rein ist schon auch gehen wir mal. Ist auch nicht dran. Ist auch nicht dran. אדוני הנשיא, סיימת כבר לארוז? אני עובד על זה. מצוין. חשבת מה אתה הולך לעשות ביום שאחרי? גם על זה אני עובד. אוקיי, אז איזה ניסיון יש לך? הייתי רפתן ממדרגה ראשונה. הכל עכשיו חליבה אוטומטית. הייתי גם רואה צאן, ולא איבדתי אף כבשה. עכשיו כולם טבעונים. הייתי שר דואר. גם דואר נכנס וגם דואר יוצא. עכשיו הכל במייל. אני הקמתי את רפאל. מה זה מסעדה הזו? למה ככה יקר, תגיד? זה לא המסעדה, זה רשת לפיתוח אמצעי. אז אין לך ניסיון. תחפש משהו, קווה לטוב. שלום, 95 מלא. שמן מים? לא תודה. שתי שישיות מים ב-20 שקלים? אני לא מעוניין. אתה רוצה נוזל וליקוי שמשות? אני לא מעוניין. מחצלת לקמפינג אולי? טוב, בוא נתקדם. בסדר. ערכת קריוקי? אני לא מעוניין, אוקיי? מה, צופים דורה? לא, אפשר שלם? שמע, אם תמשיך להגיד לא לכל הצעה, תשלם מחיר כבד. טוב, תביא את המצופים. סלי, שלום. זה הפתרון היחידי. שלום. נשק יש? לא. האינטלקט הוא הנשק הטוב ביותר. רובי סער יש? לא. כוונת צלפים? לא, מה פתאום? טיל בליסטי נגד ספינות? לא. מצוין. ננו טכנולוגיה היא העתיד. תיכנס. תודה. את רוצה עוד משהו? לא, תודה רבה. את רוצה לשמוע קצת על מבצעים? כן. Okay. כשיצאנו למבצע אנטבה, הכל היה לוד בערפל. לא ידענו היכן החוטפים, היכן החטופים, והיינו צריכים לשמור על משמעת ושקט מוחלטים. אמרו 45 דקות, עברה כבר כמעט שעה. תשמע, הדרך אמנם קצרה מאוד, אבל פריצתה הייתה כל כך קשה. מצטער. תודה. רגע, מה עם טיפ? טיפ, עם שאינו מאבד תקווה, נותן טיפים, לא לוקח טיפים. אחלה. וגם יקבל לחם שום כפיצוי. מעולה. תודה רבה. אוקיי, תודה, תודה. ועכשיו, קבלו את הכוכב הבא. קבלו את שימי פין. מכירים את זה שאתם מקימים מפעל טקסטיל בנגב וכולם חושבים שזה משהו אחר? יש פה מישהו מדימונה? הדבר הזה עובד בכלל? המדריך, אני לא חושב שאני מסוגל לעשות את זה. רוזוולט אמר, הדבר היחידי שעלינו לפחד ממנו זה הפחד עצמו. כן, אבל אני לא יכול. תראה כמה יפה ארצנו. מקסים, אבל אני באמת לא יכול. העתיד שייך למי שמעז. אתה לא צודח, אתה ממריא. קדימה, יש עוד הרבה עבודה. מה זה, אין פה כלום. כשאין כלום, אפשר לעשות הכל.